הבנתי ש... לא, תסביר את הבעיה, מה הבנת? שבשביל לעשות משהו צריכה לשקר לעצמה. צריכה לשקר וכאילו לחזור אחורה. את הולכת למות עוד מעט, אוקיי? את הולכת למות. אני לא חווה בחיים שלי איזשהו מקום שבאמת רוצה מקום שאני רוצה לשנות, אבל בשביל באמת שיהיה לי את הרצון לשנות משהו, אני צריכה לשקר לעצמי באופן מודע, כדי ש... לייצר רצון כזה, או לפעול למען, עכשיו אני רגע רוצה להגיד משהו. אם היית הולכת עד לקצה האחרון, תראי, יש בתוכך קונפליקט. מחשבה אחת אומרת, המציאות מושלמת איכשהי, אין לי כוח להתאמץ. מחשבה שנייה אחרת, אני לא רוצה להתאמץ. מחשבה נוספת אומרת, לא, המציאות לא מושלמת איכשהי, צריכה להתאמץ. עכשיו יש לך את שנייה. עכשיו, אם היית הולכת לקצה, שאומר המציאות מושלמת איכשהי, אז היא מושלמת איכשהי, ולא מעניין אותי שאני לא מתאמצת. אבל מה שאת עושה, את באמצע. מצד אחד את מבינה שזה מושלם איכשהו, אבל לא עד הסוף. כן. ולכן את אומרת, אבל זה מושלם לי, אבל לא מספיק, אני רוצה כן התחדשות. כי אם זה מושלם, זה מושלם, למה לשנות? לא, אבל זה לא מתאים לי, ומה יקרה לי? אתן לך דוגמה. מצד אחד את מבינה, מצד אחד את מבינה שאת תיירת. תיירת. אבל בכל מקרה עוד מעט אוספים אותי. שנה, שנתיים, שלוש, עשר, עשרים, חמישים שנה מקסימום, אני לא פה. מה אני צריכה ללחץ? מה לחץ? אני פה שם אותי. עוד מעט מעבירים אותי הלאה. מה אני לך רוצה? איפה אני רוצה להגיע? מה? אז אני ארוויח וזה ומה? מה אז? ומה? אז אני אעבוד וזה, ובסוף מה? אותו דבר. טוב, ככה, גם עושה, אני אוכל פחות או יותר על אותו דבר, אני שם פחות או יותר על אותו שעות, אז אני במקום להיות פה, אני ישם, כאילו, מה אני רוצה? אבל הקטע הוא שהמחשבה הזאת, היא גורמת לך לחוסר מוטיבציה. אבל הבעיה היא, שאת לא הולכת איתה עד הסוף. כי אם היית הולכת איתה עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, אני חתול, חתול חי היום, מחר, זהו, מה אכפת לי מה קורה? לא, אבל אני לא חתול. מה, אני חתול? אני אבן, אני לא אבן, אני... אבל אני צריכה לדאוג לעתיד שלי, אבל מה יהיה איתי? וזה מסורים לך, טוב. נכון, את צריכה לדאוג לעתיד שלך, למה שלא תתאמצי? אני לא, אבל לא באמת צריכה לדאוג לעתיד שלי, אני רק תיירת פה. אם היית הולכת עם התיירת עד הסוף, לא הייתה בעיה. איך הולכת עם התיירת עד הסוף? חכה, רגע, רגע, חכה. אני מסביר קודם כל את המצב, ואי אפשר, ולכן אתה בבעיה. לא אמרתי שאפשר, אני רק מסביר על העיקרון, אם היית. זה כמו כל התחוקיות. מצד אחד את מבינה, מה זה משנה, מה אני עושה? אז מהצד הזה אין לי כוח לעשות. אין לי חשק, אין לי מוטיבציה. וגם טוב לך עם זה. איזה כיף לי שאני לא צריכה לעשות, טוב לי איך שאני. ומצד שני, אתה יודע, אבל אני כן צריכה לעשות. אז תעשי. לא, אבל לא צריכה לעשות. יש לו קונפליקט. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר לך, את רוצה מוטיבציה? מה מונע ממך לעבוד? המחשבה שאומרת, העולם מושלם איכשהו עכשיו. נכון? יש מחשבה שאומרת, העולם מושלם. וזה מונע ממך לרצות לשנות, כי זה מושלם. למה שאני אהרוס? יש פה תמונה יפה, למה להרוס? זה מושלם, למה אני צריכה לשנות? לא, בוא נשנה, למה נשנה? זה מושלם, למה נשנה? עכשיו, אני אומר, אתה רוצה מוטיבציה? אין בעיה, תשקרי, ותגידי, זו תמונה גרועה, זו תמונה לא טובה, תמונה מכוערת, אני אשנה. אתה תוגע? רגע, אבל את אומרת, לא, אבל למה שאני אעשה כזה דבר? למה, איך אני... אז זה לא רק למה שאני אעשה, קודם כל, אז מה לך, אז אל תעשי. אז תצמדי לזה שזה מושלם, את אומרת, לא יכולה. עכשיו בוא נסביר עוד פעם. עכשיו הרעיון הוא שכשאני אמר לך תשקרי, תגידי שהתמונה לא יפה ותנסי לצייר אותה מחדש. נגיד שיש צייר שכל פעם שהוא מצייר הוא מרוצה. אז הוא אומר, אתה יודע, זה משעמם אותי, אני רוצה אתגר. אני אומר, אתה יודע, קח את התמונות שלך, תחשוב שהן הכי גרועות, עכשיו תנסה לתקן אותן. לא, אבל למה שאני אעשה את הגדה, אבל נראות לי משלמות. צייר לי מול רגל. אתה מבין על מה אני מסביר? עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו. חצי. לא, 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 תרכז, תרכז טוב, טוב. לך קשה לשקר ולהגיד זה טוב, זה רע, בגלל שאת לא מספיק באחדות. את מרגישה שאם אני אגיד שהתמונה הזאת גרועה, זה בא על חשבון המקום שאומר שהתמונה הזאת מושלמת. ולמה שאני אעמל את עצמי ואגיד שהתמונה הזאת גרועה? למה שאני אגיד שהחיים שלי גרועים? אני טיפשה? לא טיפשה. לכן, אני אגיד שהחיים שלי טובים, ואני לא אגיד שהם גרועים, יהיה לי טוב, אבל לצערי הרב, בגלל שאני לא מספיק מבינה שהם טובים, לכן אני עדיין רוצה לשנות אותם.
עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שאצל אלוהים אין את הבעיה הזאת. למה את הבעיה הזאת? כי שם יש דבר ויפוחו בבת אחת. שם אין הבדל בין להגיד זה מושלם לבין להגיד זה לא מושלם. אין הבדל, איך זה יכול להיות? שאלה אחרת. אבל שם אין הבדל, אין פרדוקס בין להגיד צריך לשנות לבין להגיד לא צריך לשנות. עכשיו, שאתה במקום כזה, אתה יכול להשתחרר ולשנות בלי שזה יגרום לך להרגיש רע מזה שאתה אומר שהמציאות לא מושלמת. זאת אומרת, אם יש לך נפרדות מול אחדות, או שאני אומר שזה אחד ושזה אחד, או שאני אומר שזה נפרד. ואתה לא יכול לחשוב גם לגם. אז אתה אומר, תראה, כדי שאני תהיה לי מוטיבציה, אני צריך לשקר ולהגיד שזה מאוד טוב, אז זה יגרום לי להרגיש מאוד רע. כי אני לא יכול גם לחשוב שזה טוב וגם לשנות. כי אתה אומר, כי אם זה טוב, למה שאני אשנה? כי אם זה טוב, למה שאני אשנה? נכון? שאלה בסיסית. אבל אם השכל שלך יש לך מערכת הפעלה אחרת, משודרגת, שבה אתה יכול גם לחשוב שזה טוב וגם לשנות. בלי שזה יבוא על חשבון זה שזה טוב. זה שווה בעיניי, ובכל זאת אני משנה. רגע, רגע, רגע. אם המערכת הפעלה שלך בראש מסוגלת גם לחשוב שזה שווה, לא רק שהתמונה הזאת מושלמת, אלא שלא משנה איך אני אעשה אותה, היא תהיה שוות ערך לעכשיו, וכל הדברים בעולם שווה ערך, ואין טוב ואין רע וזה וזה וזה, ובכל זאת אני עושה מצווה אותה מחדש. כמו שהזמנו פעם על החולשות הצהובות. אז מאיפה תגיע המוטיבציה? מעצמו, מעצמו, רגע, למה מעצמו? למעצמו. מה זאת אומרת מעצמו? מאיפה נברא העולם? מעצמו. אבל מה הכוונה מעצמו? מעצמו הכוונה היא בתוכך, יש כוח שרוצה לשנות, ויש כוח שלא רוצה לשנות. הכוחות כבר קיימים בתוכך, או מנגנון, בדיפולט, כבר יש כוח שאומר, תשני, תשני, כל הזמן תשני, אל תהי זמן רצון, ויש כוח שאומר, לא, לא, זה מתוכך שזה, זה טוב. עכשיו, מה שקורה אצלך, שהם מלחמים אחד בשני. אחד אומר, תשני, אתה אומר, אל תשני. תשני, לא, למה שאני שלם? אבל לא רוצה, אני רוצה לשנות. אני רוצה להתחדש, לא רוצה. עכשיו, הכוחות נמצאים בתוכך, אחד אומר, תשני, אחד אומר, אל תשני, הם רבים. עכשיו, נכון? עכשיו, מה שאני אומר, זה שאם תצליחי לעשות שלום ביניהם, אם תצליחי להביא את עצמך למצב שלא תראי הבדל בין משנה ללא משנה, אז את גם תשני וגם לא תשני תמיד. שנייה, למה? רגע, אתה מבטל את עצמך? מה? רגע, חכה, חכה. אם יש כוח שמושף פה 100 קילו, ופה כוח שמושף 100 קילו, אז עבוד במקום, זה כאילו שום דבר לא זז. זה נכון, זה נכון. רגע, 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 זה נכון. אם הם מנוגדים. אבל אם אתה תקבל שכל חדש, ששניים יכולים למשוך כל אחד לצד שלו ובו זמנית. אז זה כל אחד שימשוך לצד שלו, אין בעיה. אין בעיה. מה אתה רוצה לשנות? תשנה, לא רוצה לשנות, אל תשנה, ואין התנגשות ביניהם. לא עבדתי דוגמה שעבד עליו. הוא אומר, אם אחד מושך לפה ואחד מושך לפה, אני אומר לו, בשכל שלנו, או שאני מושך ללא רוצה לשנות, או שאני מושך ללא רוצה לשנות. אבל אם יש לך מערכת הפעלה חדשה, שם אתה יכול גם למשוך, אתה יכול להיות 100, אתה 100% מהזמן, לא אתה יכול, אתה 100% מהזמן נמצא משנה, ו-100% מהזמן נמצא לא משנה. אין הבדל בין החלון לנפרדות בכלל. אם אני אומרת שהעולם מושלם, או אומרת שהוא גרוע, או אומרת שהוא טוב, או מה שזה, זה אותו דבר. אם אתה היית פתוחה בזה, אז כשהיית אומרת שהוא גרוע, זה לא היה על חשבון זה שאני אומרת שהוא טוב, כי אין הבדל בלהגיד גרוע או טוב. האם בחוויה, את אומרת, תראה, להגיד שעולם גרוע ולהגיד שעולם טוב, זה שני הפכים. כשאתה קם בבוקר, אתה אומר, מה אני אגיד? שעולם גרוע ויעבוד? או שעולם טוב ולא יעבוד? לא, אני מצליח. כמו שהוא. מדהים. לא, לא, מצליח. אני יכול לקבל שעולם מושלם כמו שהוא. אבל קורה שלפעמים, שפתאום יש לי פתאום צרכים מסוימים. העולם מושלם, זה לא קשור אליי. זה שאני חושב שהוא פתאום כן או פתאום לא, זה... בוא נעשה ככה. לפי החוויה שלי, אם כואב לי... איזה, תעצור, תעצור. בוא נעשה, לפני שאתה שואל את השאלה, הוא אומר, תמיד קודם כל תסביר מה הבנת. הבנתי. מה אתה חושב שהבנת? הבנתי. שככל שאתה נכנס יותר פנימה, יש לך פחות מוטיבציה. זאת אומרת, ככל שאתה כאילו יותר שלם עם עצמך, אתה עושה פחות פעולות. אבל זה בהנחה שיש אצלך הבדל בין הפנימי לחיצוני, בין השלם ללא שלם. אתה יודע מה אני הבנתי. אוקיי. זה. עכשיו, ובתוך הקדמה אחרת, יש לנו, בתוכנו מעין שתי כוחות, שהם מעין שחקים בך. זאת אומרת, אם אתה רוצה, זה דוחף את זה לפה, וזה דוחף את זה לפה.
ואם יש כוח קצת יותר חזק, זאת אומרת, אם יש לך איזושהי רצון, זאת אומרת, אתה אומר, אני רוצה להגיד עם האישה, ורע לך בגלל שאין לך אישה, זאת אומרת, אתה תעשה יותר פעולות, מאשר אחד שאומר, לבוא יבוא, לבוא יבוא. אוקיי. שהוא מקבל. ומה אני אמרתי, מה הפתרון? והפתרון... אף אחד לא מרוצה, והצד שאומר, טוב לי איך שאני, מונע ממך לרצות, אבל מה לעשות שאתה לא מספיק טוב איך שאתה, כי אתה כן רוצה. אתה רוצה... אתה משמש, אני שמתי לכם סיפור, לא יודע אם קראתם, על ההוא שרוצה ולא רוצה. מי שקרא, קרא. שמתי את זה בשבילך. אתה שואל לי? שלחתי לך, עם כולם. לא באופן אישי, אתה לא בן יחיד. אוקיי, תמשיך. אז עכשיו, אם אתה רוצה ליצור בתוכך מוטיבציה כביכול, אתה צריך להסתכל שרע לך, כי אם אתה תסתכל, כאילו, אתה צריך כאילו מי לשקר על עצמך, בסדר? להגיד, אני רוצה, אני צריך... אם יהיה לי יותר טוב. יהיה לי עוד, כן, לשקר על עצמך, ואז בהכרח מסוים, אתה כאילו עושה לך רע. מה שאתה אומר, אני יכול להסתכל על המקום שזה גם טוב, וגם רע, כאילו, זאת אומרת, מהמקום... אני אומר שכל זמן שיש בתוכך קונפליקט, כל זמן שנדמה לך שלהגיד שאין הבדל, להגיד שיש הבדל זה שונה, את תמיד היא בבעיה. מה אני אומרת? שאין הבדל? אומרת שיש הבדל. אם אני אומרת שיש הבדל, אני אלך לעבוד. אם אני אומרת שאין הבדל, לא אלך לעבוד. אבל, דוגמה. אין הבדל בין, יש לנו בסימנים, יש לנו גדול, קטן, שווה. עכשיו, בן אדם מסוגל לחשוב שיותר טוב לעבוד מאשר לשבת הבית. הוא גם מסוגל לחשוב שיותר טוב לשבת הבית מאשר לעבוד. הוא גם מסוגל לחשוב שזה שווה. אבל הוא לא מסוגל לחשוב, זה גם יותר טוב בבית, הכי טוב זה בבית. אבל אתה יודע, בו זמנית גם הכי טוב זה לעבוד, ובו זמנית גם אין הבדל ביניהם. תחליט, או שהכי טוב זה בבית, או שהכי טוב זה לעבוד, או שאין הבדל. יפה, עכשיו, אם אתה לא מסוגל... אני אצלי, בחיים שלי כמובן, שאני כאילו סתם מגושב בבית, נכון? שאתה אומר שזה גם... לא, לא, אז אני כאילו נה, עד שפתאום, סתם אומר, חסר לי כסף בכיס או שאני פתאום שעמם לי. כי אתה חושב שיותר טוב לעבוד, נו? לא, פתאום, כאילו פתאום זה עולה. זה מה שאמרתי, לא, תעצור, תעצור. אני נהנה בזמן שאני יושב. אתה אומר שזה קורה אצל מיני. ופתאום זה קורה, ואז אני הולך לעבוד, ושאני מס לי שם, אז אני חוזר. כאילו, אז אני עושה איזשהו איזון סביב. מדהים, מדהים, הוא בכלל, הוא... את רוצה דוגמה למישהו מושלם? הנה, הוא. את רוצה עוד דוגמה למישהו מושלם? שם נתקדם, שלא ייקח את הקרדיט על המושלמות. עכשיו נסביר, מה הוא מנסה לומר? הוא מנסה לומר שיש לנו כמה מצבים. מחשבה אחת אומרת לך יותר טוב לעבוד, אחת אומרת לך יותר טוב לא לעבוד, יותר טוב בבית, ואחת אומרת לך אין הבדל. עכשיו, מה שהוא אומר זה שבמשך היום כל המחשבות האלה מתחלפות בראש. פעם אחת אומרת למחשבה אתה חייב לעבוד. פעם אחת מחשבה אומרת עזוב, יותר טוב להיות בבית. פעם אחת מחשבה אומרת זה שווה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שכל זמן שזה נראה לך שונה להגיד יותר טוב לעבוד, יותר טוב לשבת הבית, כל זמן שאתה נורמלי, הגיוני, אז אתה קם בבוקר.